שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. שלום לכולם, הנושא שלנו הערב יום הכיפורים. כורכם יודעים שהיום הזה יום מאוד מאוד חשוב, יום מאוד מיוחד וגם יום עם הרבה משמעות. הדבר הראשון שאני רוצה להגיד לגבי יום הכיפורים, לפי מה שנכתב בתורת משה, יום הכיפורים הוא חג. ואם אנחנו מדברים על החגים, מה הדבר הראשון שנכנס בתוך המחשבות שלנו? והתשובה היא שמחה. לכן גם ביום הכפורים חובה לשמוח. יום של שמחה. אבל יש הרבה אנשים שהם לא מסכימים עם זה. הסיבה לכך שהם לא מבינים את יום הכפורים לפי האמת. מה בעצם? המסר של היום הזה, יום הכיפורים, שהשם שהוא סלח לנו. באה עלינו הסלחה, הכפרה. ולמה לסמוך? בגלל כל זה בא עלינו בחינם. יום הכיפורים, אפשר להבין את זה כמתנה. מתנה שאנחנו קיבלנו בחינם. אנחנו לא עשינו שום דבר כדי לקבל את זה. השם שהוא סיפק לנו באופן כמתנה, כמתנה בחינם. מאוד מאוד יפה. וגם מחר, אנחנו יודעים, ערב יום הכיפורים. ויש כמה דברים, אפשר להגיד, מנהגים שאנשים עושים דווקא בערב יום הכיפורים. שלושה דברים שאני רוצה לדבר עליהם עכשיו. דבר ראשון, מכות. יש אלה בערב יום הכיפורים שהם מקבלים מכות על הגב שלהם. ו ויכול להיות שהמנהג הזה בעייתי. למה? אם אנשים חושבים אני מקבל את המכות וכמובן המכות הללו רק באופן סמלי זאת אומרת זה פשוט לא, לא כואב אבל מישהו עושה את זה והוא יקשיב חס ושלום, זה חלק מהעבודה שלו. זאת אומרת, על ידי המכות שהוא שותף עם הקדוש ברוך הוא לגבי הכפרה, שהוא עשה את החלק שלו, והשם שהוא עשה את החלק שלו, כמובן חלק גדול, אבל שוב, שהוא עשה משהו כדי להרוויח את ההסלחה. אם זאת היא הכוונה של מישהו, זה מאוד מאוד בעייתי. המנהג הזה מנהג שלילי. למה? כמו שאני אמרתי ואמרתי. יום הכיפורים, אנחנו צריכים להבין את זה כמתנה. שהוא סיפק לנו את ההסלחה בחינם. לכן, מכות, אם אנחנו חושבים שזה חלק מהתשלום, זה פשוט לא נכון. אבל אם מישהו עושה את זה, וכמובן, בגלל זה באופן סמלי, לא כואב, לא ממש מכות אמיתיות, אבל אם הוא מקבל כדי להזכיר לו שהוא אשם, שמגיע לו עונש, אם זאת הסיבה, זה פחות בעייתי, זה בסדר. תמיד אנחנו צריכים לסגור. אנחנו אשמים. בגלל החטאים שלנו, בגלל ההבנות שלנו, מגיע לנו עונש. לא מגיע לנו סליחה. אין משהו שאפשר לעשות כדי להרוויח את זה. רק על ידי אמונה. במה שהשם סיפק לנו אפשר לקבל את הסליחה, הכפרה עם מטרה, ועוד מעט אנחנו נדבר על המטרה הזאת. דבר שני, גם בערב יום הכיפורים יש עניין של הכפרות. מישהו לוקח, לוקח תרנגול, וזה כאילו ממש דומה לקורבן. ואם מישהו שם לב לכל התפילות במשק המנהג הזה, זה מאוד מאוד בעייתי. למה? זה כאילו שהאיש בימינו, ואנחנו יודעים, עכשיו אין בית המקדש, אין מזבח, אין כהנים, אין כהן הגדול. לכן, אם מישהו יחשוב שהוא עושה את הקורבן כאילו עם התרנגול, והוא נותן את זה כתשלום למישהו אחר, אני, וזה בעצם העבודה שלו כדי לקבל את... הכפרה, ההסלחה, זה שוב מאוד מאוד בעייתי. למה? מה שהמנהג אומר לנו זה לא אותו דבר כמו שאנחנו קוראים בתורת משה. הכפרה באה עלינו כמתנה. לא על ידי המעשים שלנו. לא על ידי שום דבר קשור לנו. כל זה בחינם, עניין של חסד שהקדוש ברוך הוא. לכן הכפרות מאוד מאוד בעייתיות. דבר שלישי, הטבילה. כולכם יודעים, יש מנהג בערב יום הכיפורים ללקט למקווה, או חוף הים, גם סוג של מקווה, כדי לעשות טבילה במים. בצד אחד, אם מישהו עושה את זה, אם הכוונה נכונה, זה בסדר גמור, זה מצוין אפילו, למה? מישהו מגיע למה, והוא נכנס, והוא חושב רגע, אני חוטא, בגלל אני עשיתי הרבה חטאים, הבנות, מה מגיע לי, מה מגיע לי, והתשובה היא, עונש. ומה הוא העונש מתאים לחוטא? והתשובה היא מוות. לכן במשך זמן שהוא עומד במים, הוא יודע שהוא אשם. מגיע לו עונש למות. ומה שהוא עושה עכשיו? שהוא שוקע במים, טובל במים. זה כאילו סוג שהאיש נגבר עכשיו. למה? מישהו מת, מה לעשות לו? כמובן, הוא נגבר. אבל בגלל הקדוש ברוך הוא, החסד שלו, הרחמים שלו, החן שלו, על ידי הסלחה, על ידי הכפרה, האיש הזה, הוא לא חייב למות. יש לו תקווה למה? תחיית המתים. לכן הוא עולה מהשמיים. זה... סוג של תחייה, תחייה מהמתים. אבל משהו חשוב להבין, העניין של התפילה גם בעצם אומרת לנו על עבודתו של משיח. אני רוצה להגיד, כהן הגדול, איך להבין את זה? המילה כהן ואין מחלוקת על זה, כהן הוא משרת. וכהן הגדול, אנחנו מדברים על המשרת הכי גדול של השם. ומי זה בסופו של דבר? והתשובה היא, משיע צדקנו. גם אנחנו יודעים, כתוב בפרשת אחרימות, במקום של, של, של יום הכפורים, ספר ויקרא ופרק ט"ז, שכון הגדול שהוא נמשך, זאת אומרת, הוא סוג של משיח. אבל לא המשיק האמיתי, אבל יש קשר. רואים את זה בתורת משה, בין משיק לכהן הגדול. והנה מה שאנחנו לומדים. בגלל השם, שהוא ספק לנו את הכפרה ביום הכיפורים, כל זה בעצם כדי ללמד אותנו לגבי הגאולה, ויש כמובן קשר ואין מחלוקת בזה. יש קשר בין הכפרה לגאולה. מה יותר טוב? הגאולה. למה? למדנו את זה. הכפרה זה רק כיסוי. החטא עדיין נשאר. אבל לא רואים את זה. לגבי העונש זה בעצם לא עכשיו. אבל הגאולה לא רק כיסוי. אבל הגאולה, יש לה כוח כדי למחוק את החטאים שלנו לגמרי. לכן החטא לא נשאר. זה רק מה מקום ריק. לא שום עניין של חטאים. ועל ידי הגאולה אפשר להתחיל לעשות מעשים טובים. לכן במקום שהשם שהוא יסתכל בנו ולראות כל החטאים וההבנות, לא, עכשיו, על ידי עבודתו של משיח אפשר רק לראות המעשים טובים. עניין של העונש כבר שולם, שהוא מחק כל החטאים, לא רק אלה בעבר, גם אלה בעתיד לבוא. לכן אנחנו חפים מפשע, אנשים עם היכולת על ידי חזור של השם להיכנס למלכות השם. לכן על ידי משיח, ומה בדיוק השירות שלו? הוא ירד מהשמיים והוא עשה משהו, הוא מסר את נפשו שהוא הפך לקורבן שלנו. והוא, בגלל שהוא היה הקורבן שלנו, מה קרה? הוא מסר את נפשו, הוא מת. מה לעשות אם מישהו מת? כמובן, האיש הזה נגבר. והוא משיח שהוא נקבר, אבל אחרי שלושה ימים. גם כתוב ביום השלישי שהוא קם מהמתים. למה? כדי להראות לנו על הניצחון שלו. שהוא נצח את החטא, זאת אומרת, הוא השמיד את החטא, ועכשיו אין עונש. בגלל הוא קם מהמתים, גם יש לנו אמונה ותקווה בימי החול שאנחנו נקום מהמתים כדי להיכנס למלכות השם. לכן מאוד מאוד טוב, מאוד מאוד מתאים ליום הכיפורים, שמישהו טובל במים, עם הכוונה. And he would say, Liscor et Avodatosha Mashiach, Mashuasa Avoredu. Show who Nafsho, Show who Nigbarf who come me a team, tvila No lanu et ha hatmuna, Show Avodatosha Mashiach. The al Makot ha Kaparot vegam hatvila. עכשיו, בואו נדבר קצת על יום הכיפורים עצמו. ו וכתוב שם לגבי הכהן הגדול שהוא עושה משהו. הוא לוקח עז, וכמובן היו שני עזים. אבל לגבי ההרצאה הזאת, אני רוצה אך ורק להתרכז בעז השני, העז שאנחנו קוראים לעזאזל. ואנחנו יודעים מה ששעקון שהוא עושה, שהוא לוקח את העז הזה והוא סמך את ידיו, ידיו על הראש של העז הזה עם תפילה. ומה היא התפילה שלו? הוא מתפלל וכתוב באופן יותר מדויק שהוא מתוודה על כל החטאים של עם ישראל. ו ומה קורה? יש העברה. זאת אומרת, כל החטאים, כל העוונות, כל הפשעים של עם ישראל, כל זה עזב מהעם ו ועבר לעז הזה. והוא קיבל את העונש של כל עם ישראל. וכל זה בעצם ממש דומה למשיחת עדכנו. כתוב במקום אחר, בזמן שמשיח שהוא היה על העץ, מה קרה? כל החטאים של האנושות, לא רק עם ישראל, וכל האנושות, כל החטאים, עוונות וכולי וכולי, של כל העולם בעצם, כל זה עבר מעולם. על משה צדקנו. והוא שילם את המחיר. מה המחיר? הוא נפטר. נפטר ונגבר. אבל ביום השלישי, וכמובן, יש קשר, וגם הרבנים יודעים את זה, בין יום השלישי לניצחון. וכתוב דווקא ביום הזה, שהוא קם מהמתים, שוב, כדי להראות לנו על הניצחון שלנו. וזאת הסיבה, דווקא ביום הכיפורים, שאנחנו זוכרים את עבודתו של משיח, אפשר להיות מאוד מאוד שמחים בגלל מה שהוא עשה עבורנו. השמחה ממש חזקה דווקא ביום הכיפורים. וגם אנחנו יודעים עוד דברים ביום הכיפורים. שכתוב שם לענות את הנפש. נפש זה בעצם, היא הבלהות שלנו. זאת אומרת, כדי לשרת את השם, ודרך אגב, אנחנו יודעים ביום הכיפורים, אנחנו, זה הסוף של התקופה של סליחות וגם חשבון נפש. יום הכיפורים, שהוא היום הכי טוב, הכי מתאים, כדי לשמוע את השם. למה? כתוב לענות את הנפש שלנו. מה הפירוש לענות? יש אלה שהם רוצים להגיד לענות עניין של עינוי. מה זה? לא לאכול. צום. זה בסדר. אבל גם כתוב במקום אחר על ידי חז"ל, אין צום ללא תפילה. זאת אומרת. כל עניין של לא לאכול, זה לא כדי רק לא לאכול. וכל העניין של האתגר שלנו, לראות את השעות עוברות כדי להגיע לסוף. לא, זה לא צום. צום, זה לא לאכול כדי לאכול, לא לאכול כדי להתפלל באופן יותר ראוי, יותר, באופן יותר טוב. יום כיפור זה היום עכשיו כדי להקשיב להשם, לשמוע. ואם אנחנו סומכים על הבשר שלנו, החלק הגשמי שלנו, כל זה מפריע להקשיב לקדוש ברוך הוא. לכן על ידי הצום אנחנו במצב יותר חלש באופן גשמי. זה מצוין, למה? אם הגוף יותר חלש, הנשמה שלנו יותר חזקה. על ידי הצום אפשר לשמוע יותר טוב להשם. וכל עניין של יום הכיפורים זה כדי להיות איתו, אחדות איתו. למה אני אומר את זה? אם מישהו בודק טוב על ידי חז"ל ומה שהם מלמדים לגבי יום הכיפורים, שהם מדברים על יום הכיפורים כיום אחד. בדרך כלל, מישהו ששומע יום אחד, הוא חושב על ספר בראשית ופרק הראשון. נכון? שהשם שהוא ברא את העולם הוא ביום הראשון, אבל זאת לא נכון. לא כתוב יום הראשון, אבל יום אחד. מדוע? לפי הפרשנים, כדי ללמד אותנו משהו. המטרה של הקדוש ברוך הוא, מטרתו של הקדוש ברוך הוא לגבי בריאת העולם, אנחנו לומדים את זה, איפה? בשתי מילים הללו, יום אחד. יום אחד, אחד למה? אחד ולא ראשון, כדי להדגיש את העניין של אחדות. לכן כתוב שם יום אחד כדי ללמד אותנו שהשם שרוצה להיות איתנו, אחדות בנינו להקדוש ברוך הוא, ישתבק שמו. יום הכיפורים שהוא עשה הכל כדי לעשות את זה אפשרי. לכן יום הכיפורים יום אחד. יש משהו שנכתב על ידי הנביאים דווקא נבואתו של זכריה, ופרק י"א, ואני רוצה לקרוא את זה. למה? רואים קשר בין יום הכיפורים, יום אחד, למחות השם. ומה שאני רוצה להגיד, שהשם שהוא סיפק לנו את ההסלחה, הכפרה, בסופו של דבר הגאולה, כדי שאפשר להיות איתו ולענות מהאחדות. אבל איפה שתהיה אחדות בינינו לקדוש ברוך הוא? במלכות השם. לכן רואים את הקשר בפסוקים הללו. כתוב בנבואתו של זכריה ופרק י"ד, ואני רוצה לקרוא פסוק ט'. נבואתו של זכריה, פרק י"ד, ופסוק ט'. והיה השם למלך על כל הארץ, כאן כל הארץ, לא מדברים רק על ארץ ישראל, אבל כל העולם, כל היקום, אפשר להגיד, שוב פסוק ט׳, והיה השם למלך על כל הארץ ביום ההוא, ביום ההוא, מה נכנס למחשבות שלנו? משפט. לכן כל זה אפשרי, למה? בגלל המשפט, איזה משפט, שמשיח צדקנו שהוא שילם עבורנו. כתוב כאן, והיה השם למלך על כל הארץ, מי המלך השם, אבל בפועל, בנו של הקדוש ברוך הוא, משיח צדקנו. גם אנחנו קוראים למשיח, מלך המשיח. והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד, ושמו אחד. לכן, כאן רואים פעמיים המספר אחת. וכל זה קשור למה? כל זה קשור למלכות השם, שהשם שהוא מלך במלכות שלו. רק במלכות השם, ביום אחד, גם אפשר לתרגם את זה יום מיוחד בפועל, שתהיה לנו אחדות עם השם בגלל עבודתו של משיח. גם אנחנו יודעים, אם אנחנו מדברים על יום הכיפורים, כתוב לא יום הכיפור, אבל יום הכיפורים. וזה כמובן ברבים מדוע? כדי ללמד אותנו שאנחנו לא מדברים על כיפור אחד. זאת אומרת, מה שקרה דווקא ביום הכיפורים בבית המקדש, במשך זמן ש... שהיה בית המקדש. אבל יש עוד כפרה. לכן יום הכיפורים, כולם רק חושבים על הכפרה שכל שנה בבית המקדש ולפני זה במשכן. אבל הדגש צריך להיות על העובדה שיום הכיפורים ברבים יש עוד עוד כפרה. ו... ומה היא הכפרה הזאת? כפרתו של משיח צדקנו. והוא עשה את זה לא ביום הכיפורים, הוא עשה את זה בפסק. אבל יש קשר כמובן בין פסק ליום הכיפורים. פסק יותר חזק. יום הכיפורים עכשיו, אנחנו זוכרים את הגאולה שמשיח צדקנו שהוא עשה עבורנו. ועכשיו, בגלל העבודה שלו, יש לנו את הזכות, זכות בחינם, זכות כמתנה, להיות ביחד עם השם. גם אנחנו יודעים, וזה מאוד מאוד משמעותי לגבי העניין שלנו עכשיו, רואים שהקרון הגדול במשק העבודה שלו, כדי לעשות את הכפרה, מה שהוא עשה שוב ושוב ושוב, להחליף בגדים. וזה בעצם אומר משהו לנו, אנחנו גם חייבים להחליף בגדים. בגד, לפי מה שאנחנו רואים בכתבי הקודש, בגד זה כיסוי, אבל גם אפשר להבין את זה כ, כמשהו שמראה את המעשים שלנו. מישהו עם בגדים יפים, לפני השם, זאת אומרת יש לו מעשים טובים. מישהו בלי בגדים, זה בושה, אין לו... מעשים טובים. לכן העניין שהקורן הגדול תמיד שהוא הגליף את הבגדים שלו כדי להגיד יש בעצם שלבים. אנחנו רוצים להתגבר, להתבגר במעשים שלנו. זאת אומרת לעלות ב, ב, בדרגה יותר ויותר גבוהה. זאת אומרת להיות יותר ראוי להשם במעשים. אבל אי אפשר לעשות מעשים טובים עד שאנחנו מקבלים את הסליחה, הכפרה, או יותר טוב להגיד, הגאולה על ידי מה שצדקנו. ויש עוד דבר שאני רוצה להגיד לפני שאנחנו נסיים. תסגלו עכשיו, אם יש לכם את הספר הזה. איגרת, הספר נקרא האיגרת אל העברים. ורואים כאן שמשיח צדקנו בזמן שהוא עשה את העבודה שלו, שזה מובן שהוא עשה את זה ככהן, משרת, אבל כהן הגדול. לגבי מה שהוא עשה עבורנו, אפשר להגיב בצורה מאוד מאוד ספציפית. מה זה? כתוב כאן, ואני קורא, באיגרת אל העברים, פרק ד', ופסוק טז. כמובן, בפסוק י"ד אנחנו מדברים על משיח כעקרון הגדול ומה שהוא עשה עבורנו בסוף בית המקדש השני, אבל איך להגיב, איך להבין את זה ולהגיב בצורה נכונה? הנה מה שכתוב, פסוק טז. כתוב כאן, על כן, זאת אומרת, כתוצאה מעבודה שלו אפשר להגיב. פסוק טז, על כן נקרבה בביטחון, זאת אומרת, אפשר להתקרב לפני הקדוש ברוך הוא בביטחון. כה הפסוק, על כן נקרבה בביטחון אל כיסא החסד, לצאת רחמים ולמצוא חסד לעזרה בעיטה. ומה שהוא רוצה להגיד עכשיו, כל פעם שיש מאבק בינינו לאויב שלנו, השטן, יש פיתוי, יש בעצם המלחמה באופן רוחני בתוכנו. בנשמה שלנו אנחנו רוצים לקיים מצווה, לעשות את רצונו של השם. אבל בנפש בהימית שלנו אנחנו חס ושלום רוצים לעשות כן. ומה שהוא אומר כאן יש לנו את האפשרות עכשיו על ידי עבודתו של משה, להתקרב לפניו, איפה? בכיסא שלו, הוא המלך, הוא בשלטון על הכל, אם יש לנו אמונה. לכן אפשר להתקרב לפניו ולבקש עזרה. מה עזרה? הכוח כדי לשרת אותו באופן הנכון. לעשות את הרצון שלו. לכן יום הכפורים, יום באמת אפשר לסמוך בו, להודות להשם על כל הדברים טובים שהוא עשה עבורנו. ואני מקווה שיהיה חג שמח ביום הכפורים. עד השיעור הבא, תודה רבה לכם. שלום שלום. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה. זאת זכות עבורנו לשדר תוכנית זו והרגישו חופשיים להזמין עוד אנשים לצפות בה.